אילו אני הייתי זוכה בפייס, כמוך, הייתי עושה משהו אחר לגמרי. קודם כל הייתי פורח חובות. 400 קילו פירה. זהו, אמא. אנחנו פיטים. אחר כך הייתי יוצא לטיול קטן, לראות עולם. ואת כל השאר תורם לקהילה. אתה יודע, מתן בסתר. אבל זה אני, אתה יותר בקטע של רכוש, וזה בסדר. בחמש השנים האחרונות חילק מפעל הפיס למעלה מ-9 מיליארד שקלים בפרסים, וביניהם למעלה מ-400 מיליונרים חדשים. אז אל תקנו, תמלו. אני בסדר. צריך פיס בחיים.